טוב, תסלחו לי על ההפסקה הקצרה, קצת אחרי 5 שעות, אבל אנחנו חוזרים וזה עדיין ממשיך. Thank you.
מי שמצטרף עכשיו, אנחנו ליד בית ראש הממשלה, בשעה פלוס האחרונה. לפני שעה וחצי בערך, כשהיינו שם, זרקו עלינו רימוני הלם וגז מדמיע. זו הפגנה שהתחילה ב-4, אנחנו משדרים אותה מ-4. היא התחילה ליד המטה הארצי של המשטרה כדי... כדי לדרוש מהמפכ"ל לבדוק את כל הסיפורים שמביקים ל... צעירים מהקהילה האתיופית, תיקים, עושים להם את החיים לאחר כך. כמו שאמרה פנינה תמנו שטה, הם 2% מהאוכלוסייה ו-40% מהבתי הכלא. ולבדוק את זה. והם ממשיכים ב-5-6 שעות האחרונות כדי להעביר את המסר שהם לא ירגעו עד שהמשטרה תתחיל לטפל בבעיה של הגזענות והאלימות המשטרתית כלפי בני העדה. העיניים אחרי זה בסדר, אומרים שאסור לשטוף במים כי זה עושה את זה יותר רע. אבל זה כמה דקות והתאושש, אבל זה טוב שעזרת לי קצת עם זה. אני לא מאמינה שהם מסוגלים לעשות את זה, ובגלל שהגענו לפה רצו להרחיק אותנו. יש סיכוי שהשידור ייפסק, הפעם לא כי אני אפסיק אותו, אלא כי אחרי 6 שעות גם הבטריה ספר הניידת שיש לי משדרת שהיא עומדת להיגמר, אז אם השידור ייפסק אז תבינו שזה מה שקרה. Yeah!
I got it.